ביום שבת עמדתי בצומת ליד נתניה וניסיתי לתפוס טרמפ. עצר לי נהג ואמרתי לו שאני נוסעת לכיוון טיבון. הוא ענה לי שהוא נוסע לחדרה ושיקפיץ אותי לשם. הודיתי לו ונכנסתי לרכב. התחלנו לנסוע, דיברנו, סיפרתי לו שאני עדיין תלמידה בבית ספר תיכון ושביקרתי חברים באזור. אחרי רבע שעה של נסיעה, הוא אמר לי שהוא רוצה להסיע אותי לטיבון. לא רציתי להטריח אותו בסיבוב, אמרתי לו שאני מעדיפה שלו. הוא התעקש, וגם אני המשכתי להתעקש שאני רוצה לרדת לחדרה ומשם אני אסתדר. הוא אמר שהוא לא רוצה לוותר על הפינוק, ושאל אותי אם אני רוצה לוותר, ואמרתי שאני מעדיפה שכן. בשלב זה התחלתי לחשוש, בגלל שהוא המשיך להשתמש במילה פינוק, וגם הסתננה לו איזה נימה תוקפנית לדברים. הוא התחיל ללחוץ על לשים את התיק מאחורה ושאני אשתה או אוכל משהו שהוא הציע לי. אבל התעקשתי שלא כי הרגשתי שמשהו לא תקין. עצרנו לתדלק והוא אמר שיש לו תדלוק חינם כי הוא נוהג במשאית עבור איזה חברה. כאשר הוא יצא מהרכב ניצלתי את ההזדמנות וכתבתי למישהו שאני לא מרגישה בטוחה ושאני חוששת מהכוונותיו של הנהג. התקרבנו לחדרה ושם שוב ביקשתי ממנו להוריד אותי בחדרה. הוא בתגובה פשוט המשיך לנסוע ואמר שאני חייבת לו פינוק. פתאום הסתכלתי וקלטתי שהוא התחיל לעונה לי מול הפנים. הייתי בסמלה והוא שלח את היד שלו לעבר הרגליים שלי והתחיל ללטף אותי. ניסיתי להירמה, לרתע, ולומר לו שאני לא רוצה, אבל הוא המשיך. היה כבר לילה ועברנו בתוך יער חשוך, ובהמשך הדרך נגנתה הריצה לתוך היער. הוא התחיל לצפות לשם ואמר לי, אז נעשה את זה שם ונגמור עם זה? ואז כל הנדורות הנדומות נגנתו לי בבת אחת. ישר כבר אמרתי לו שלא, לא. הוא איך לי תפרש את זה באופן נורא ספציפי ואמר לי, אז את מעדיפה שנעשה את זה בבית כשנגיע? בשלב זה הבאתי שהוא רוצה פשוט לענות אותי כי הוא חושב שזה מאוד הגיוני שזה מה שמגיע לו בתמורה לטרמפ. ושכדאי להמשוך זמן אחרת הוא פשוט יסתה לתוך היער ויעשה משם כרצונו. אני חושבת שאמרתי לו שאני לא רוצה ביער, הוא החליט שזה אומר שהוא יסתה לענות אותי כשנגיע. הוא אמר, את חייבת לי, את לא תברכי לי, נכון? והמשיך לחזור למשפט הזה לאורך כל הנסיעה. הוא שאל אם יש מישהו בבית, ואני אמרתי שאני לא יודעת. הוא לחץ עליי שוב ושוב לבדוק. אמרתי לו שיש שותפה שלי בבית, והוא אמר לי להתקשר אליה ולהגיד לה ללכת. אמרתי לו שאני אכתוב לה, והשתמשתי בפירוץ הזה כדי לכתוב לאדם שכתבתי לו מקודם. הוא הזמין משטרה, ואמר להם שאנחנו עוד מישהי ומחמש, וסיפר על הכוונות המעניינות של הנהג. שלחתי למשטרה את המיקום שלי, וכל זה תוך כדי שהנהג ממשיך לעשות מה שהוא עושה על כל, שזה ללדף אותי ולהזכיר לי שאני לא יכולה לברוח לו. בזמן שנסענו, תכננתי איך אני פשוט אברח לו. אמרתי לו שאני אגר ליד הצומת הראשי של טבעון, כי ידעתי שיש שם הפגנה גדולה בזמן הזה, ושאני אוכל לברוח לשם. הגענו לצומת ואמרתי לו להחנות כ-100 מטר מהצומת, איפה שיש בתים. עשיתי כאילו אני בודקת איפה המפתחות, ואמרתי לו שאני שנייה קופצת את השותפה שלי בהפגנה ומביאה את המפתחות. הוא התחיל להתרגש ואמר לי, את מנסה לעבוד עליי, את תברחי לי, תשאירי את התיק פה. אמרתי לו שאני לא רוצה. הוא התחיל למשוך לי בתיק ולנסות למנוע ממני לצאת. הצלחתי למשוך את התיק ממנו ורחתי מהרכב ונכנסתי לדרגסטור שהיה בצומת. בעל החנות היה נורא בבולבל כשהנהג הגיע והתחיל להתלהב ולומר שאני חייבת לו ושהיה בינינו הסכם על הטרמפ. הוא אמר לי, תני לי 200 שקל ואני הולך. שתקתי והוא התחיל להתקרב אליי. בשלב זה, למזלי הגיעו שוטרים. הם לקחו את שנינו לתחנה, לתחנה הזאת שפה, תחנת משטרת זבולון. בדרך לתחנה הרגשתי נורא רע. עדיין לא יכולתי לנשום כמו שצריך והייתה לי בחילה. השוטרים ישבו להם ודיברו על איזה שהם שוטרים אחרים בתחנה וצפקקו. אמרתי השוטרים שאין טעם בלהגיש את התלונה, כי ממילא הנשיאים מתחמקים מעונש. הם אמרו שזה לא נכון ושככה אני אמנע את המקרה הבא ושהוא לא יצא מזה בקלות. אני חושבת שכולכם יכולים להבין שעד פה הוא יוצא מזה מאוד בקלות. בכל מקרה הגענו לתחנת משטרה שפה ושם חיכיתי לחוקרת. הסברתי לחוקרת בפירוט מה קרה, וראיתי שלא מוזכרת בדוח העובדה שהוא התעקש לתת לי אוכל או משקה, ושאני חושבת שהיו לו סמי אונס. ראיתי שלא כתוב שם שהוא אמר לי שיש לו תדלוק חופשי, למרות שהחוקרת אמרה שהוא ניסה לטעון שהיה בינינו הסדר שאני משלמת על הדלק. ניסיתי להתעקש שזה יהיה כלול בדיווח, אבל זה לא קרה. שאלתי את החוקרת מה הלאה ומה הם יעשו עם הנהג. היא אמרה שהוא מאשם בעבירה חמורה למדי ושאפשר להאריך את מעצרו. אפשר להביא אותו מחר בפני שופט, ושאני אולי יכולה לקבל מידע על התפתחות באמצעות אתר עם קוד וסיסמה. הלכתי הביתה ובבוקר למחרת ישר בדקתי מה קורה עם התלונה שהגשתי. נכתב שם שהנהג שוחרר לאחר שהייה של כמה שעות בתחנה פה, עוד באותו הערב.
להבין אם המשיכו בחקירה, כי במה שראיתי זה לא היה נראה ככה. אמרו לי לדבר עם המנהל התחנה, התקשרתי לשם, חיכיתי, ניתקו לי. ואחרי די הרבה זמן שחיכיתי, היומנה ענה, וצעק על איזשהו מישהו אחר תוך כדי שהוא איתי בטלפון. כשהוא סוף סוף התפנה עליי, הוא אמר לי להתקשר לחקירות. ניסיתי לומר לו שהפנו אותי אליו, אבל הוא פשוט הרק לי את הפלאפון בפרצוף. התקשרתי לחקירות ולא ענו לי שם. התקשרתי שוב לאמנאי, והוא בתגובה אמר לי שהוא לא יכול למסור לי מידע בטלפון וטרף את הפלאפון שוב. יום לאחר מכן, התקשרתי לשם שוב ושוב, עד שלבסוף ענו לי בחקירות, ונאמר לי שלא עומדים לפרט לפני את מה היה עשוי מנהל. שבכלל לפעמים תיקים נסגרים בחוסר רעיון. ניסיתי להסביר שרעז לא חסר. הביקור שלי בנסיעה התכתבות עם האדם שהזמין משטרה ואנשים בדרגסטור, וגם את העובדה ששנינו שהינו שם. אמרתי לאדם שעל הקו שהיא באמת מטפלים בזה, אז למה לא הזמין אותה נהג עד פה על המשך חקירה? למה לא זימנו אותי? למה לא בדקו אם היו לו סמי אונס? האדם על הקו אמר לי להירגע ושנמצא בטיפול. יצרתי קשר עם קו של נפגעות מינית, והם הצליחו בדרך קושי לברר שכנראה ימשיכו בחקירה. אולי. זה אבסורד. כי למה לא נתנו לי את המידע? למה אני צריכה לנדל למשטרה כדי שהם יתנו לי מידע? עדיין לא ידוע לי מתי האדם הזה יזומן לחקירה, ומתי אני אזומן, וזומן להמשך החקירה, אם היא בכלל תקרה. בינתיים האדם הזה מסתובב חופשי, ואני שואלה באיזה בדיוק טיפול זה נמצא. איך זה ייתכן שהאנס הפוטנציאלי שיחזיק אותי בניגוד לרצוני, ברכב והטריד אותי מינית, שתכנן לאנוס אותי, פשוט שוחרר? מה מונע ממנו ללכת מחר לצומת כלשהי ולחכות לאישה אחרת שתיכנס לרכב איתו? רק שהפעם הוא יצליח לבצע בה את זממו. התשובה לכך תמונה במציאות ובהתנהלות הכושלת של המשטרה ושל הרשויות, כי בתכלס כרגע כלום לא מונע מהאדם הזה לענות עוד מישהי. המשטרה בחרה לא להמשיך ולבדוק מה קרה באותו היום ולחקור את האירוע, שכל הראיות עוד לא נעלמו והיו ממש שם. במקום זה הם פשוט בחרו לשחרר את האנס לאונס הבא, כמו הרבה אנסים אחריו ולפניו. ואיזה מסר זה שולח? שנשים אין כלום!